לכל אחד יש מלאך שומר משלו. אני קיבלתי את יני. מהרגע שהוא נולד, אתה רק הורס לו את החיים. אתה יורד לעולם, לבית הספר, בתור תלמיד, ואתה נצמד לרועי, ואתה לא זז ממנו, עד שאתה מתקלל לו את החיים. אין לי תיק בית ספר. מה שהמלאך שלך קלקל, המלאך שלך צריך לתקן. יני וזה, יש פה משהו מוזר. אני מל... האם המלאך יניב יצליח להציל את החיים של רועי? שיהיה בהצלחה! המלאך השומר שלי, סדרה חדשה נפלה מהשמיים. בראשון עד רביעי, ב-3:40.